הקשבתי עכשיו לשיר של שמעון בוסקילה, יממה, ונזכרתי באמא שלי עליה שלום, שנפטרה לפני כחצי שנה, אמנם בסביבה טובה, בגיל 95, אבל בכל זאת, אמא זה אמא. נזכרתי שאמא שלי, היא לא רק ילדה אותי, היא גם גידלה אותי, לימדה אותי ערכים של נתינה, של רק טוב, לעשות טוב לסביבה, ועשיתי כיבוד אב באהבה רבה, ונתתי דוגמה למשפחתי ולכל הסובבים אותי. אמא זה דבר שלא בוחרים, פשוט מקבלים מאלוהים. ואני קיבלתי אמא שכזו, שאף אחת לא יכולה להיות דומה לה. אני מאוד מתגעגע אל אמא שלי. אני רואה אותה לנגד עיניי. אני מדבר איתה במחשבותיי ובחלמותיי. אמא שלי.